פתרון משוואות פשוטות מהסוג שאנחנו עוסקים בהן כרגע מבוסס על רעיון עיקרי אחד. מה הרעיון? לרעיון הזה קוראים העברת אגפים או איזון אגפים. והוא אומר את הדבר הפשוט הבא: אם יש לי שני אגפים שהם שווים, משהו שווה למשהו, ואני מבצע את אותה פעולה על שניהם, אז הם נשארים שווים. זה העיקרון. בואו נראה עוד דוגמה. אז הדוגמה הבאה שלנו תהיה המשוואה 3x פחות 7 שווה ל-5 פחות x. בצעד הראשון בואו נוסיף x לשני האגפים. כותבים את זה במרחק מסוים מהמשוואה עצמה עם קו נטוי ומציינים מה עושים. אז באגף שמאל אני אקבל 3x ועוד x, כלומר 4x פחות 7, באגף ימין אני אקבל 5 פחות x, ועוד x, כלומר 5. זאת הייתה הסיבה לצעד הזה. רציתי להיפטר מהx הזה, שמופיע בסימן מינוס באגף ימין. צעד הבא, בואו נוסיף 7 לשני האגפים. באגף שמאל, 4x פחות 7 ועוד 7, כלומר 4x. באגף ימין שווה 5 ועוד 7, שווה ל-12. צעד אחרון מתבקש, בואו נחלק את שני האגפים ב-4. 4x חלקי 4 זה x, שווה ל-12 חלקי 4, שזה שלוש. פתרנו את המשוואה. כמה הערות. הערה ראשונה, יש פה שני מונחים מקובלים, איזון אגפים או העברת אגפים, המונח העברת אגפים מקובל להשתמש בו רק כשמבצעים פעולות של חיבור או חיסור של אותו דבר משני האגפים. למשל, בשורה הזאת, במקום להגיד, הוספתי שבע לשני האגפים, אתם הרבה פעמים תשמעו שאומרים, העברתי את השבע אגף. ותשימו לב, כשהשבע עובר אגף, הוא משנה סימן. פה הוא היה מינוס שבע, הוא עובר אגף כפלוס שבע. זה לא מסתורי, לא קרה פה משהו מסתורי. זאת המשמעות של העברת אגף. בעצם מה שעשינו, זה הוספנו שבע לשני האגפים. בצד אחד זה ביטל את החסרת השבע ובצד שני זה יתקבל בסימן פלוס. לא מקובל להשתמש במונח העברת אגפים, למשל בצד הזה של חלוקה בארבע. הערה שנייה, לא כל פעולה שאני מבצע על שני האגפים, גם אם היא חוקית, לא תמיד היא מוצלחת. הנה שתי דוגמאות. למשל, אני יכול להוסיף 0 לשני האגפים פה. אני אקבל 4x שווה 12. זה נכון, ביצעתי את אותה פעולה על שני האגפים, זה רק לא קידם אותי לשום מקום. אז להוסיף אפס לשני האגפים זה דוגמה לפעולה לא מוצלחת. עוד פעולה לא מוצלחת זה למשל לכפול באפס. זה יותר דרמטית לא מוצלח, כי אם אני כופל את שני האגפים באפס, אני מקבל אפס שווה אפס. זה נכון, אבל זה לא טוב. מפה אני אפילו אין לי לאן להתקדם, זה end. אז גם לכפול את שני האגפים באפס, זו פעולה לא מוצלחת. אז אני מסכם. פתרון משוואות פשוטות מהסוג שאנחנו מטפלים בהן כרגע מבוסס על רעיון מרכזי של העברת אגפים או איזון אגפים. לבצע על שני האגפים את אותן פעולות.